פרק ט"ו. בשנת 27 שנה לירבעם מלך ישראל, מלך עזריה בן אמציה מלך יהודה, בן 16 שנה היה במולכו, ו52 שנה מלך בירושלים, ושם אמו יחוליהו מירושלים. ויעש הישר בעיני אדוני, ככל אשר עשה אמציהו אביו, רק הבמות לא סרו, עוד העם מזבחים ומקטרים בבמות. וינגע אדוני את המלך, ויהי מצורע עד יום מותו, וישב בבית החופשית, ויותם בן המלך על הבית, שופט את עם הארץ. ויתר דברי עזריהו, וכל אשר עשה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה. וישכב עזריה עם אבותיו, ויקברו אותו עם אבותיו בעיר דוד, וימלוך יותם בנו תחתיו. בשנת 38 שנה לעזריהו מלך יהודה, מלך זכריהו בן ירבעם על ישראל בשומרון 6 חודשים. ויעש הרע בעיני אדוני כאשר עשו אבותיו, לא שר מחטות ירבעם בן נבט אשר החטיא את ישראל. ויקשור עליו שלום בן יבש, ויכהו קבל עם וימיתהו, וימלוך תחתיו. ויתר דברי זכריה הנם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. הוא דבר אדוני אשר דיבר אל יהוא לאמור, בני רביעים ישבו לך על כיסא ישראל, ויהי כן. שלום בן יבש מלך בשנת 39 שנה לעוזיה מלך יהודה, וימלוך ירח ימים בשומרון. ויעל מנחם בן גדי מתרצה, ויבוא שומרון, ויח את שלום בן יבש בשומרון, וימיתהו, וימלוך תחתיו. ויתר דברי שלום וכישרו אשר קשר, הנם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. אז יכה מנחם את תפסח, ואת כל אשר בה ואת גבוליה מתרצה, כי לא פתח ויח את כל ההרותיה בקיע. בשנת 39 שנה לעזריה מלך יהודה, מלך מנחם בן גדי על ישראל 10 שנים בשומרון. ויעש הרע בעיני אדוני, לא שר מעל חטות ירבעם בן נבט אשר החטיא את ישראל כל ימיו. בא פול מלך אשור על הארץ, וייתן מנחם לפול 1,000 כיכר כסף להיות ידיו איתו להחזיק הממלכה בידו. ויוצא מנחם את הכסף על ישראל, על כל גיבורי החיל, לתת למלך אשור 50 שקלים כסף לאיש אחד. וישוב מלך אשור ולא עמד שם בארץ. ויתר דברי מנחם וכל אשר עשה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. וישכב מנחם עם אבותיו, וימלוך פקחיה בנו תחתיו. בשנת 50 שנה לעזריה מלך יהודה, מלך פקחיה בן מנחם על ישראל בשומרון 2 שנים. ויעש הרע בעיני אדוני, לא שר מחטות ירבעם בן נבט אשר החטיא את ישראל. ויקשור עליו פקח בן רמליהו שלישו, ויכהו בשומרון בארמון בית המלך את ארגו ואת האריה, ועמו 50 איש מבני גלעדים, וימיתהו וימלוך תחתיו. ויתר דברי פקחיה וכל אשר עשה, הנם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. בשנת 52 שנה לעזריה מלך יהודה, מלך פקח בן רמליהו על ישראל בשומרון 20 שנה. ויעש הרע בעיני אדוני, לא שר מנחתות ירבעם בן נבט אשר החטיא את ישראל. בימי פקח מלך ישראל בא תגלת פילעשר מלך אשור,
ויקח את עיון ואת אבל בית מעכה ואת ינוח ואת קדש ואת חצור ואת הגלעד ואת הגלילה כל ארץ נפתלי ויגלם אשורה. ויקשור קשר הושע בן אלה על פקח בן רמליהו ויקהו וימיתהו וימלוך תחתיו בשנת 20 ליותם בן עוזיה. ויתר דברי פקח וכל אשר עשה הינם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. בשנת 2 לפקח בן רמליהו מלך ישראל, מלך יותם בן עוזיהו מלך יהודה, בן 25 שנה היה ומולכו, ו16 שנה מלך בירושלים, ושם אמו ירושה בת צדוק. ויעש הישר בעיני אדוני, ככל אשר עשה עוזיהו אביו עשה. רק הבמות לא שרו, עוד העם מזבחים ומקטרים בבמות, הוא בנה את שער בית אדוני העליון. ויתר דברי יותם אשר עשה, הלו הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה. בימים ההם החל אדוני להשליח ביהודה רצין מלך ארם ואת פקח בן רמליהו. וישכב יותם עם אבותיו, ויקבר עם אבותיו בעיר דוד אביו, וימלוך אחז בנו תחתיו.